נחקקה. את המקום הקמתי לפני 5 שנים בתור מרכז מוזיקה ובית ליוצרים מקומיים. לפני שנה הרחבנו את המקום לאולפן הקלטות. אנחנו פתוחים כל יום בשעות הבוקר ואתם מאוד מוזמנים לקפה. אנחנו באולפני המזקקה שהוקמו ממש לפני שנה, קוראים כאן המון דברים, אנחנו מקליטים, אנחנו מקססים, יש כאן שיעורים, סאונד, נגינה, אנחנו עושים מוזיקה לסרטים, סאונד לסרטים, יש כאן סדרת הופעות שתתחיל בקרוב, וזהו, תבואו.